סמוי ללאון שביצע עכשיו מחירה עם הנחה גדולה של המכשיר הזה, שהוא עם המון פונקציות שעוזרות לכל מי שיש לו נותן בעיות. מענה לכאב, מזרים הנה, את דבר, הדם. דבר, דבר. זה מזרים את הדם, נותן מענה לכאב, מחזק את השריר. מעבר לזה באמת אפשר לשים את זה. בעניין של פריצות דיסק, פלא דיסק, כל דבר כזה או אחר, הוא יודע לתת מענה ישיר לכאב. הוא מזרים את הדם, שזה הכי טבעי שיש לגוף שלנו. הוא מוצר מסאז' מעולה בלי שום קשר. יופי, ביקורת לקוח סמוי, ציון 10 מ-10. תודה רבה.